שאר החיים שלי, מה קורה? בסדר? יפה מאוד. טוב חברים, באמת עכשיו אנחנו בתקופה קשה מאוד. עכשיו אנחנו במלחמה נגד החמאס. הנה ישראל במלחמה, תראו. מה התוצאה? הנה תראו. לא. הנה תראי. הנה ישראל במלחמה. אבל עכשיו במלחמה קשה. אנחנו הולכים עכשיו לעבור את זה. לפני כמה זמן היו אזעקות בחולון, גוש דן, תל אביב, השרון ובכל העוטף. חייבים לעבור את זה בשלום. אפשר להגיד את זה ככה. חייבים לעבור בשלום את המלחמה. אתם לא תדעו, היא ב6 בבוקר. זאת אומרת ב6:30 בבוקר ביום שבת. היום זה יום שני. או יום שלישי, מתי? אז יום שלישי, אני רוצה לדעת. איזה יום שלישי היום? זה יום שלישי. לפני כמה ימים ביום שבת, באמת ב6:30 בבוקר היה אזעקות בחולון. היה שנתי ופתאום שמעתי אזעקה. בואו נראה מה קורה בחוץ. אם יש מטחים. לא, אין מטחים בינתיים אלינו. באמת, עכשיו אנחנו צריכים לעבור תקופה קשה. עכשיו זה באמת בעיה. התחלנו את המלחמה ברע מאוד. באמת, התחלנו את המבצע ברע. בהפתעה, עכשיו חמאס עשה לנו הפתעה. באמת, עשה לנו הפתעה חמאס הזה. הפתעה חמאס עשה. נו בא אחרי, אני מסביר משהו. באמת, עכשיו הם עשו לנו הפתעה ביום שבת. באמת, עכשיו אנחנו צריכים לעבור תקופה מאוד קשה ואכזרית. המלחמה עכשיו הולכת להימשך למשך שבוע או שבועיים. באמת, עכשיו אנחנו נמצאים במלחמה קשה. באמת, חייבים עכשיו לעבור תקופה מאוד, אבל מאוד קשה. אין בית ספר עכשיו בגוש דן. המחר אין, שלשום לא יהיה בכלל לימודים בגלל המלחמה שעכשיו קורית. ועכשיו המלחמה הזאת עוד יותר גרועה מכל השאר. יותר גרועה, זה לא מבצע, זה מלחמה. מה נעשה עוד במלחמות של חמאס? מה נעשה איתכם חמאס? אכזרים. חמאס. חמאס. חמאס? חמאס. אני מדבר על חמאס. חמאס, לא חמאס. מה את רוצה במחשב? בשקט. אני תושבים איפה אמא שלי בבית. אמא היית בבית, מקודם יצאה בחוץ לקנות כמה דברים ומזל. מתי שהיא יצאה היו בהתראות תל אביב, מרכז העיר ותל אביב הביאה הירקון. היה מוזר שלא היה אזעקה פה. היה מוזר. אמא יצאה לפני שעה אולי? לפני חצי שעה. באמת חייבים עכשיו לעבור את המבצע. את המלחמה, לא את המבצע. חייבים לעבור את זה עכשיו אולי ברע או בטוב, נראה. חברים, באמת, אנחנו חייבים באמת לעבור את המלחמה הזאת.
שעכשיו קורה בשלום. באמת. לא חברים, להתראות. הנה, מטחים. הנה, תראו, מטחים. תראו, מטחים. יו, תל אביב, זו ברכה, עומי. ראיתי את זה, סיבה, עומי. סיבי, תל אביב. חייבים ללכת להביא אליו עכשיו. מה מדבר? עוד מעט, כאילו הנה, אז העם באושדן. אתם לא רואים? חייבים ללכת להביא אילת, בטוח. מה נשים יעלו? שקט, כי לא שומעים את ההפסקה. שומעים טוב, אז רואה יש עוד מספיק בשביל לשמוע אותה. אני מה פתאום לבד? כולכם צריכים. מה אתם השתעתם? למה? לא צריכים, אין כלום. יש, תל אביב דרום העיר ויפו, מרכז העיר, עבר הירקון. יו. חומי. שומעת? איך אני שומעת? כי הרבה הרעש. כן? אני חושב שאני שומע את ההזעה, אני חושב שאני שומע אותו. שט. למה אתה צועק? אני שומע את ההזעה ממש רחוק. את באה אחרינו. איך אני שומעת? את באה אחרינו. טוב, אני הולכת לסרט. לא, שוב עכשיו השירותים, זהו. חייבים ללכת למקלט בטוח עכשיו. תל אביב, הנה. אימא'לה. וואו. אז תרדו. אימא'לה. אני אתן זה אימא'לה. אז תרדו. אימא'לה, איזה פיצוץ. לא פיצוץ. אימא'לה. מה יש? מה אתה שזה הסרט? וואו, הלב שלי דופק. אני מהר, כי אני לא שומעת. אימא'לה. אתה שומע? הנה, עוד אחד. אני לא שומעת. עוד פיצוץ. ראשון לציון. תל אביב עבר הירקון, יאללה. הנה, תראו, מטחים. תראו, הטוב. וואו, כמה פיצוצים. יואו. הנה, תראו מה רשום. תראו מה רשום. מטחים לאושדן, תל אביב, השפלה והשרון. וואו. מה יש? איך זה לא יהיה אלינו? מה זה? בטלוויזיה זה מגיע גם לחוץ לארץ, לא? מה פתאום חוץ לארץ? עכשיו מדברים על ישראל, לא על חוץ לארץ עכשיו. אני אומרת אפילו לחוץ לארץ. זה פיצוץ חזק עכשיו היה. אימא'לה. וואו, עכשיו. זה תל אביב בטוח, זה תל אביב. נכון, תל אביב. אז לא, זה אושדן. בסדר. זה כל אזור אושדן. נכון. איך לא היה הזעה עכשיו אצלנו? איך לא היה הזעה? אולי היינו עסוקים במשהו. מה עסוקים? היה כתוב בהתראות פיקוד העורף, היה כתוב תל אביב. איך זה לא יהיה עלינו? אז לא בכל תל אביב, אז... לא, היה שלוש פעמים, היה תל אביב, דרום העיר ויפו, מרכז העיר ועבר הירקון. נכון, אז זה כל המרכז של... אימא'לה. תרם. זה פיצוץ היה עכשיו, שמעתם את הפיצוץ? שמעתם? אני לא שמעתי. איך לא שמעת? הפיצוץ הזה היה חזק. מה השעה עכשיו? הודעה. אורי במרפסת, מה, מטומטם? אורי במרפסת. טוב, בוא נראה לאט מה קורה. לאט. בזהירות רצח. אימא'לה. וואו. זה פיצוץ היה עכשיו. הנה זה אושדן. רואים? הנה תראו. כל האזור שם זה אושדן. כל האזור שם. זה בולט, רואים.
איך הזעה לא הגיעה אלינו? היא היה בתל אביב. לכולם. היה בתל אביב. תל אביב היא גדולה. גדולה, אבל היא קרובה לחולון. היא קרובה לפה. בסדר? איך לא היה זעה אתה אצלנו? לפה, מה אתה רוצה? הנה עוד פיצוץ עכשיו. עוד פיצוץ היה עכשיו. וואו. חשבתי שעכשיו יהיה זעה פה עכשיו. מה את לא חושבת? היה עכשיו בתל אביב. כן, בסדר. אבל איך לא יהיה אלינו? איך? כי אתה קטן. אני לא קטן, מה יש לך? את בעצמך קטנה, מה? וואי. איך, באמת, איך עכשיו לא היה הזעה אצלנו? באמת, איך? זה לא מגיע לכל המקום. לא, בפעם הראשונה שהיה הזעה בתל אביב, זה יהיה אלינו, אבל עכשיו לא. אז היה חזק. הנה, הזעה רועשת, מה את לא חושבת? נכון? הזעה רועשת. אבל בערב עוד יותר חזק הזעה. בצהריים קצת, לפני זמן קצר הזעה באושדן והשפלה. איזה הזעה באושדן, אפילו לא היה פה. אפילו לא היה פה הזעה. אפילו לא היה פה. אפילו לא היה פה הזעה. אפילו לא היה פה. מה אומר שעכשיו היה באושדן? זעות. ממשיך לתקוף. צה"ל ממשיך. ממשיך לתקוף. זה צה"ל ממשיך. מה? זה צה"ל. אבל לאן הוא ממשיך? לתקוף בעזה. נכון. טוב חברים, להתראות. שיהיה לכם יום נעים. להתראות.